אהלן, סטלזון. אני עושה לכם מדריך היום על איך לנקות את הצינור של הנרגילה בצורה הכי טובה שיש ולהיפטר מכל טעם לוואי. הסיבה שאני עושה את זה כי בימים האחרונים קיבלתי הרבה טיעונים פגרים שאומרים שצריך להקדיש כל צינור לטעם בשביל שהטעמים לא יתערבבו לא יצא בסוף טוב. אז אני באתי להראות שאפשר לנקות את הצינור והוא יהיה טוב כמו חדש. אז בעצם אלה השלל צינורות שכנראה יש לכם ואולי לא. אני אראה לכם גם איך להבדיל בין צינור שאפשר לשטוף אותו לבין צינור שאי אפשר. אז איך מזהים אם אפשר לשטוף את הצינור שלנו? קודם כל קחו מגנט. עדיף לא את המגנטים הפשוטים של המקרר, כי אלה לא חזקים מספיק. קחו משהו יותר רציני, משהו כזה. בואו נלך לצינור הבסיסי, כזה שמקבלים עם כל נרגילה. אם נלך עם מגנט, נראה שזה נדבק. זאת אומרת שיש בפנים סליל ברזל ואי אפשר לשטוף את זה. ואם תראו, כשניקח את הפלסטיק של המקרר, זה לא מזהה את זה בכלל. אין כלום. אם נלך לכל אחד מהצינורות האחרים, נראה שהמגנט לא נדבק בשום צורה לצינור, ככה צריך לעבור, עוד שהכל בסדר. אם זה לא נדבק, זאת אומרת שהצינור נשטף. עכשיו, גם בצינורות נשטפים, צריכים להיזהר, כי כפי שאתם רואים פה בפייה, יש חלק ברזל. אז כשאתם שוטפים את הצינור, צריך לבדוק שהמים לא נוגעים בדבר הזה, כי אחרת זה פשוט יהיה חלודה. ולמדריך הזה אתם תצטרכו מים ומיץ לימון. עדיף את הקופסה הכי גדולה והכי זולה של מיץ לימון. קניתי את זה בשופרסל, אני חושב ב5 שקלים, משהו כזה. אז בואו נראה לכם איך נקות. טוב, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את המיץ לימון, נתפק פה. במידה ולצינור שלכם הפייה לא נשלפת, אי אפשר להוציא אותה. זה טיפה פחות, יהיה יותר טיפה מסובך לנקות את זה, אבל לא בגדיל. אלה שאפשר להוציא, אליכם יותר קל. מה שעושים, שלוקחים את הפייה, שופכים קצת מיץ לימון. עכשיו אין לי בדיוק כמות מדויקת להגיד לכם כמה לשפוך, פשוט עם הזמן אתם תרגישו כמה בערך צריך, אבל שימו כמות מכובדת, לא להתקמצם. ככה שפכו לאט, ועדיף שתעשו את זה בחוץ, כי אם מיץ לימון נשפך על הרצפה בתוך הבית, אז יעשה קטעים על הרצפה ואמא שלכם כנראה תעיף אתכם מהבית. זה לא מומלץ. טוב, אז אחרי שבערך מילינו מספיק כמות, אפשר ככה להוריד ולראות כמה. הופה, אז יש מספיק מיץ לימון, אז מה שאתם בעצם רוצים זה ככה לסובב את זה. כן, זה נראה קצת פגר, אבל ככה מעבירים את המיץ לימון על כל. ואם אתם רוצים לשפוך אותו קצת מהקצה, אלא אם יש לכם צינור שיש לו פיית ברזל, אתם צריכים לשים לב שהמים או המיץ לימון לא יגיעו לברזל, כי אז פשוט יהיה חלודה. ככה לשפוך, נמשיך ככה, לעשות ככה איזה ערבוב טוב, שכל הטעם לוואי יצא החוצה. אז אחרי שבעצם סיימתם ככה שחק עם זה איזה דקה, תפתחו את זה. ועכשיו אנחנו נעשה את אותו דבר עם המים. שנייה אני אביא. אתם לוקחים מים, בעיקרון עושים בדיוק אותו דבר. שופכים. עכשיו מים זה קצת פחות, מים זה יותר זול מהמיץ לימון, אז לא אכפת לי ככה אם זה יישפך. וככה שימו איזה כמות נכבדת. שוב, כמה שיותר יותר טוב, רק שימו לב שזה לא נשפך לכם מהצד השני של הצינור. ככה בערך, ועושים אותו דבר. עוד פעם משחקים עם זה ככה, נותנים למים לעבור לכל הצינור. עכשיו אנחנו רוצים להוציא את המיץ לימון בעצם. ככה לעשות לערבוב טוב, להוציא את זה עוד פעם משני הצדדים, אלא אם יש לכם פיית ברזל, אז רק מצד אחד. ככה להרבה זה טוב, סובב קצת את הצינור בידיים ולהמשיך. אז אחרי שסיימתם, עוד פעם, שפכו את הכל. עכשיו בשביל לייבש את הצינור טוב, מה שאני ממליץ זה לצאת לגינה
להחזיק את הידית ביד אחת, לקחת את החלק השני של הצינור, זה פה את הכיסא, לקחת את הצינור, פשוט ככה סובב אותו. זה יוציא את כל המיץ שנשאר בפנים, וכך הוא יהיה לכם יותר יבש. ככה, עכשיו גם צד שני. וזהו, אחרי שסיימתם, תלו אותו הפוך לייבוש איפשהו, משהו כמו חצי שעה. אם אתם רוצים יותר מהר, אתם יכולים לנשוף פנימה ולהוציא את כל הטיפות שנשארו. וזהו, ככה הצינור שלכם נקי כמו חדש. אפשר להשתמש בכל טעם אחר.